הכנו סדרת סרטונים קצרה שאנחנו רוצים לענות על שאלות שעכשיו מישהו מחפש לבנות פרגולה, רוצה פרגולה אלומיניום. מן הסתם הוא עושה סקר כזה בשוק, מתחיל לברר מידע, תוכן, רוב הדברים שהוא מוצא זה בעצם נסים למכור לו משהו. אנחנו רוצים לעשות הסבר קצת על הפרגולת אלומיניום, מה בעצם יש, מה האפשרויות, מה נכון, מה פחות נכון, מה קיים אבל קשה להשיג ועוד דברים שאנחנו נמצאים אבל אנחנו לא עושים. וכמובן בעצם כל הדברים והמידע הטכני שייתן לכם להבין בעצם את הכיוון ויותר קל יהיה לכם להתאים את הפרגולה שאתם באמת צריכים ורוצים לתנאים של השטח, לתנאים של המקום, לדרישות וקצת כללי מבחינת החומרים שיש, ואנחנו נסדר את הסדרה הזאת שהיא תהיה נוחה, כלילה וצפייה ותן באמת מענה לכל השאלות שצפות. אז עכשיו כשאני בא לבד נגיד, אני מחפש פרגולה, אין לי מושג מה זה, מה חשוב לי לשים לב קצת? מה כדאי לי לדעת? אין מה חשוב, אני לא יודע כלום. נכון, אז תחשוב, לא יודע כלום, רוצה לקבל מידע על פרגולה מ-0 ל-100. סבבה. פרגולה סטנדרטית, את הקורות האלו, שמים את התושבות על הקיר ולא שמים את הקורה הזאת. אוקיי. אבל זה יותר בעייתי כי אם הקיר הוא לא ישר ופה עניין של מילימטרים מאוד משפיע, אז הקורה הזאת תהיה... עכשיו אמרת הקורה הזאת, אז בוא תסביר לי רגע על הקורות בעצם. אני יודע, יש מסגרת, קורות פנים, הצללות, סנטף, ברגים, תושבות, מה זה מה המאפיינים שלהם, למה כל אחד מיועד? לפני שאני נכנס לעומק, אני רוצה לתת הסבר כללי על איך נראית הפרגולה, איך היא בנויה בסטנדרט. פרגולה סטנדרטית, מסגרת של פרופילים עם קורות פנימיות, שהקורות הפנימיות הן, כשמדובר בהצללה העליונה, הקורות הפנימיות הן קצרות יותר בגובה שלהן, נמוכות ב2 סנטים, כדי שההצללה תהיה בקו 0. מה שאני מבין בגדול, קודם כל רגע חבר'ה, אני רוצה להציג את יונתן, הוא אלוף בפרגולות אלומיניום, התקלתי אותו פה, בוא נצלם סדרת סרטונים, נסביר לחברים אצלנו בקהילה בעצם איך בנויה פרגולה אלומיניום, איזה דברים חשוב לשים לב אליהם, מנקודת הנחה שעכשיו נגיד אני רוצה להזמין לי פרגולה אלומיניום. מן הסתם אני אלך קודם כל לגוגל, יוטיוב, פייסבוק, יראה קצת תוכן, יכיר קצת מידע, יעשה קצת חקר שוק, יסתכל בכל מיני אתרים, יזרקו לי מיליון הצעות מחיר, מיליון מפרטים שונים, איך אני מבדיל מה הדברים, מה מתאים לי, מה לא מתאים לי, מה שווה, מה לא שווה. מבחינת התקנה, איך אני שם לב אם התקנה איכותית או לא איכותית, כי יש בזה הרבה קומבינות, המון קומבינות. אז איך לעשות את הדברים שבאמת ייתנו לי את הפרגולה ואת המוצר שיחזיק לי הרבה זמן, שישרת אותי טוב, שלא יצטרך להתעסק איתו כל הזמן, שלא ירקוד ברוח, שלא יעשה רעש יותר מדי בגשם, שזה לא יתנדנד. ושיראה מבחינה ויזואלית שיראה כמו שצריך. אז עכשיו תסלחו לי יונתן שאני מתקיל אותו והוא כזה מנסה להבין מה אני עושה, אבל בתוכן יהיה פה, הוא ישתף אותנו תוכן שהוא שווה זהב, אז שווה להישאר, להקשיב, לראות, זה יהיה פה הרבה דברים מעניינים, ובואו נתחיל. שוט! אוקיי. מסגרת, בדרך כלל היא תהיה הפרופיל הגבוה יותר, הקורות פנים יהיו 2 סנטים יותר נמוכות כדי לקבל הצללה בקו אחיד עם המסגרת, ואז הסנטף מכסה את הכל. אם נסתכל מהצד לא נראה מרווחים. אוקיי, כן, בוא נגיד, אז יש לנו מה שהבנתי, שיש לנו את הקורות מסגרת, שהן יהיו בדרך כלל יותר גדולות מהקורות פנים. ב2 סנטים. ב2 סנטים, המטרה של זה היא שהקורות של ההצללה, שזה בעצם, אתה יכול להראות לי מה זה קורת הצללה, מה זה קורת פנים. הכנו פה מלא דברים, בואו נראה לחבר'ה פה מה זה כל דבר. זה נגיד הצללה 2/4. יש פה במותקן הצללה 2/7, יש גם הצללה 2/10. הצללות נוספות שאני מכיר בעצם, יש לנו את ההצללה העליונה, שזה כמו שבפרגולה פה. יש לנו כל מיני תוספות שאנחנו פחות אוהבים אבל הן קיימות, אני אפרט אותן. יש דבר כזה הצללה תחתונה, שבעצם הדבר הזה מורכב יהיה מלמטה,
התפקיד של הצללה התחתונה בעצם שהיא מסתירה את הקורות פנים, ואז אנחנו רואים מלמטה משטח חלק. פרופיל שרואים את הקורות, שהקורות הן 2 סנטים נמוכות מהמסגרת, ואז כששמים את ההצללה היא נהיית בקו אחיד עם החלק העליון. מעולה. ומה זה נותן לנו שזה חלק אחיד ולא מעל? הסנטף מקבל שטח גדול שהוא יושב עליו, נשען על כל ההצללות, נותן לנו יותר שקט מבחינת הרעשים של הגשם, כי כאשר יש רק תשתית ויש מרווח בין הצללה, בין תשתית לתשתית, הסנטף באוויר, יש סיכוי, זה לא סיכוי, הוא ירעד יותר והוא ייצור יותר רעשים חזקים. אוקיי, ומבחינה אסתטית? מבחינה אסתטית רצוי לשים הצללות לכל שטח הפרגולה, ככה שפחות אנחנו נראה את הסנטף ונראה יותר את אבל יש פה עוד קאץ'. יש פה עוד קאץ'. כן. תגיע אליו. מבחינה. אם ההצללה שלי מלמעלה, מה קורה פה והיא לא מבפנים? אוקיי, זה מה שהתחלנו לדבר קודם. אם ההצללות היו מלמעלה, הן בוודאי שהיו צריכות להיות על המסגרת כדי שנוכל לקבל את הסנטף גם בקצוות, והיו נשאר לנו פה מרווח בין התשתית. אוקיי, בין התשתית להצללות, כן, שזה בעצם גם מכוער שרואים את זה. יש דרכים לחסות שבדרך כלל עושים פה אחר כך זווית. זה עושה את העבודה קצת מכוער. ובעיקרון, אם עושים את ההצללות מבפנים, אז זה נראה פה הרבה יותר יפה, החלק הזה. מהצד זה ייראה ככה, והסנטף, יש לנו את זה פה. יש פרגולות שמתקינים, שמים את הברגים בין ההצללות, כי מה שהם עושים, הם רוצים לחסוך להם בזמן העבודה, הם בונים את כל הקונסטרוקציה ברצפה, מעלים אותה עם ג'קים לגובה, ושמים ומקבעים אותה לקיר עם ברגים בין השדות, ומה שנשאר בסוף, רואים פה את הראש של הבורג לאחר ההתקנה, וזה פחות אסתטי. ההתקנה אסתטית יותר וגם יותר חזקה, זה כאשר שמים את הברגים, שמים את הבורג עיגון לקיר בתוך התושבת, במקום שתי הברגים האלו, יהיה פה חור עם בורג שהולך לתוך הקיר, ואז הקורות שיוצאות מהקיר הן מכסות על הבורג שמקובע בקיר. ואז לא רואים בעצם את הבורג. כן. עכשיו פה בדוגמה אני רואה גם פקקים, אולי תשתף אותי גם על הפקק. בגלל שאנחנו מקבעים בתוך התושבות, בקצה האחרון אין לנו תושבת לקבע עליה, אז אנחנו עושים במרחק של בערך 15 סנטים, מקבעים את הבורג בתוך הקורה, שהראש שלו יהיה בפנים, ואז אנו סוגרים אותו עם פקק, וצובעים אותו בצבע של הפרגולה, ואז זה נהיה אסתטי. לא רואים. כן. אוקיי. עכשיו אני רואה פה גם כל מיני אביזרים. אתה יכול לשתף אותי קצת על האביזרים, מה זה כל הפרופילים האלה? אם הקורה של הקיר הייתה עד לקצה, היה נשאר לנו בסוף חלל פתוח, בוא נאמר שזאת הקורה האחרונה, הייתה יוצאת מפה, היה נשאר לנו בצדדים חלל כזה לא אסתטי. אוקיי, שבעצם שהרבה מה שאתה מתכוון, שלוקחים את הקורה, המסגרת, במקום לעשות שפה חיתוך 45 מעלות יפה סגור, מחברים קורה לקורה, ואז בצד אחד נוצר בעצם החור המעצבן הזה. אם זה הקצה של הפרגולה, כן. כן, לזה אתה מתכוון. כן. עכשיו מבחינת הסוגי פרגולות, בוא תסביר לנו רגע מה יש, ניגע בזה. למה לא פותחים גרון בצד של הקיר? כי הגרון יתעוות והחיבור שלו... למה הוא יתעוות? כי הפרגולה באה לחסול מבחינת שיפוע? כן, כי הקורה של הקיר היא מקובעת לקיר שהקיר הוא
איך נגדיר את זה? ישר. ישר, ואנחנו צריכים לתת שיפוע לפרגולה בשביל המים. אוקיי. אז פה יתקבל עיוות, כאן כבר אין אותו כי כל זה בקו ישר, אבל פה יתקבל עיוות ואז החיבור... אז בגלל זה בקיר עושים את זה ככה, ובחזית עושים עם גאונג. אוקיי. עכשיו פה אני מסתובב ברחוב, אני רואה הרבה כל מיני פרגולות, חלקם בעצם הצללה למעלה, יש חלק הצללה בין השדות, שזה נקרא סוג של הייטק או משהו, יש הצללה מלמטה, ראיתי גם הצללה של כל מיני פרופיל Z כזה, משהו דק יותר, יש הצללה של כמו קליקים, שזה דמוי עץ או לא דמוי עץ, אבל תן לנו הסבר רגע על הצללות בכללי, מה יש בכללי ומה מתאים לכל אחד. וריאציות של פרגולות. כן. זה הצורה הסטנדרטית, הצללות מלמעלה, יש את סגנון ההייטק, כמו שמיכאל אמר, שעושים את ההצללות בין השדות, ויש הייטק שההצללות הן מתחת לכל הקורות, איפה הפרופיל? שההצללות עוברות מתחת לקורות. המינוס בהצללה שהיא מלמטה זה שהתאורת לד היא תהיה לאורך, זה האפשרות שהתאורה תהיה לאורך ולא תצא לכיוון חוץ מבחינת אסתטיקה, ושאם אנחנו עושים את הצללות מתחת לקורות, אז בפרגולה שהיא מעל 6 או 7 מטר נצטרך חיבורים להצמיד הצללה להצללה, ואת החיתוך יראו אותו בשטח. כמה שנדייק פה, עדיין יראו את ההפרדה בין סיום של פרופיל ההתחלה של הפרופיל. ואין איזה אביזר כזה כמו סוגר לכל האורך? לא קיים. וגם אתה לא יכול לשים כי ייווצר לך מצב של הצללה רווח הצללה, ואם תשים איזה אביזר שיחסה על כל החיתוכים, אז הוא יבוא לכל האורך, ואז זה משנה את כל הפרגולה. זה קווים ופתאום חציצה כזאת וזה ממשיך. כן, זה הכוונה שלי, וזה עושה כמו שדות, זה פחות יפה. לא ייראה טוב, כי זה רק באזור של החפיפה. לא, אז אפשר לעשות פסי דמה, נגיד ליצור איזו צורה סימטרית. אז אם אתה כבר עושה פסי דמה, אז כבר תעשה את ההצללה של ההייטק בין השדות. אוקיי. אז תקבל את אותה תמונה מלמטה. נכון. אז רצוי לעשות שדות, ואז אתה בקו 0, וגם אתה לא מוגבל, אתה יכול לשים תאורה על הקורות האלו. עכשיו בחלק במסגרת, הרי אם ההצללה שלי פה, אז הקורות האלה אמורות להיות יותר גדולות, שעדיין זה יבוא מהצד שלהם ולא עליהם, כי אז יהיה פה חורים. אותו דבר, פשוט הפוך, ואנחנו מחברים את זה שלא יראו ברגים, אמור להיות איזה זווית, אביזר, איך מחברים את זה לקורות שלא יראו ברגים? מקבים זווית בדרך כלל 30x30 בקו 0 התחתון, נאמר שזה ככה, ויש פרופילים שכבר יש להם את המובנה בפרופיל זווית, זה נקרא פרופיל עם כנפיים, יש אותו עם 2 כנפיים ויש את הפרופיל הזה עם כנף בצד אחד, שכנף צד אחד משמש אותנו לקצוות של הפרגולה, לדפנות, ובכל הפנים של הפרגולה זה פרופילים עם 2 כנפיים. יש לנו את הכנפיים וההצללות יושבות מעל הכנפיים. סבבה. עכשיו מבחינת הצללות הבנו, אז יש לנו בעצם את ההצללה העליונה, הצללה תחתונה, עכשיו יש הצללה שבין שדות ומתחת, שאחת שלמה, עכשיו יש דבר כזה, את המערכת קליקים למשל, מה זה מערכת קליקים, מה מיוחד בה, מה ההבדל בינה לבין הצללה התחתונה הרגילה? במערכות קליקים אנחנו מקבלים הצללה לאורך כל הפרגולה, פחות רואים את הקורות האלו, והיתרון הנוסף שיש לנו בקליקים שהמרווחים הם נשמרים זהים על המילימטר לאורך כל הפרגולה,
ההתקנה של זה יותר קלה, יותר פשוטה? זה נראה שזה קל, אבל התשתית היא הרבה יותר קשה. הרבה יותר מסובך. הדיוק, בשביל שכל הקליקים יהיו, שכל השיניים יהיו במקום, קצת יותר מורכב. אמנם זה מפצה עלינו, ההקלקה של הפרופילים היא קלה, אבל הדיוק לפני כן הוא... אוקיי, זאת אומרת, אם עכשיו אני כלקוח שוקל קליקים או לעשות הצללה תחתונה מפרופילים רגילים, ההבדל שמבחינתי, איפה הוא? כי אני יודע שמערכת קליקים תעלה פי 2-3 נגיד מהצללה תחתונה רגילה. על מה אני משלם את הכסף הזה? אם אתה מנסה לחשוב, אני לא חושב שיש סיבה טובה. אתה משלם את הכסף הזה מבחינת עבודה. עזוב, עבודה סבבה, שילמתי אותו, אבל מבחינת לקוח, אני עכשיו לוקח מערכת קליקים או הצללה תחתונה רגילה, גם דמוי עץ. קיבלת. מה ההבדלים שלי? קיבלת. כשאתה עושה הצללה תחתונה שהיא לא קליקים, כשתסתכל על הפרגולה מלמטה, אתה תראה את כל הקורות האלו, לא תראה אותם ברוחב של 4 סנטים, אתה תראה את כל הקורות האלו ברוחב של 10 סנטים, כי יש לך פה כנף של 3 ובצד הזה עוד כנף של 3 סנטים, שזה ביחד 10 סנטים, והשדה והזה של הקליקים הוא יישמר זה. זאת אומרת, אם אני, ועד כמה רואים את זה באמת מלמטה, את הדבר הזה? עד כמה זה באמת משפיע על המראה? יכול לראות בעצמך. בעיניי זה שטות. שאתה רואה פה, אם אתה רואה פה, בוא נאמר ככה, אתה תראה דבר כזה, בפרגולה שאתה יצרת את זה. אוקיי, כאילו מה שאני אראה בין החריצים של הקליקים הוא יהיה יותר שמן, יותר רחב. כאילו הקורות, כן, הפנימיות הם יהיו ברוחב של 10 סנטים. אז יש עוד סיבה חוץ מזה? עכשיו אני לא אשפוט זה שווה לא שווה, כדאי. אני מנסה להבין את ההיגיון, מה ההבדל בין זה לבין משהו אחר. אני עכשיו צרכן חכם ואכפת לי, האם שווה לי לשלם עוד בערך 30-40% בשביל שאני אראה שם במרווח משהו יותר רחב או לא? זה בעצם השאלה שאני מקבל פה? כן. יש את הפרופילים האלו, הם יותר קלים כי יש להם פחות חומר, אבל אתה מוסיף אותו על המסילה שהיא יקרה. על המסילה שהיא יקרה, כן, המסילה יש לה עורבית. הבנתי. אוקיי, אז זה נגיד יתרון חיסרון אחד, אני די בטוח שאפשר למצוא לזה עוד יתרונות חסרונות, אבל נגיד על הקליקים... יש לך פה עם הקליקים, כן, הם מרווחים בקלות, אם אתה... אוקיי, יש לזה את הפלוסים ומינוסים, אבל השאלה באמת עד כמה אנחנו רוצים להשקיע בקליק מאשר משהו אחר, ואם המרווח הזה של עוד 6 סנטימטר ברוחב מצדיק את זה. הפרגולה בקליקים חייבת להיות מדויקת ברמת הדיאגונל ממש 0, כי החיתוכים שאנחנו עושים, חיתוך של השיניים, אנחנו צריכים להתאים אותו. אם חתכנו את ההתחלה של השיניים בקו 0, זה צריך להיות מותאם לכל הזה. כל הקיבועים של השיניים צריכים להיות ממש זהים. כן, שזה מקשה על ההתקנה בגדול. כן, הדיוק הזה הוא מאסט אחרת. סבבה, עכשיו נגיד על הקליקים חפרנו מספיק. מבחינת ההצללות הרגילות, איזה סוגי פרופילים יש לנו שכיחים בדרך כלל שאפשר להשתמש בהם? הצללה הסטנדרטית הרווחת זה 70-20, יש לנו הצללות של 40-20, 40-20 אמנם יותר אלגנטי. רגע שהוא יסיים להפציץ? הצללה הסטנדרטית הרווחת 70-20, יש הצללות 40-20, מראה יותר עדין, יותר נעים לעין, אבל כאשר משתמשים ב-40-20 יש יותר מרווחים בפרגולה ורואים יותר את הסנטף. למי שפחות אוהב את המראה. זאת אומרת, אם אני רוצה לקבל יותר אור בפנים, עדיף לי לקחת 20/40. כן.
אוקיי, וחוץ מ-20 על 70, מה יש לנו עוד? 100 על 20, אבל זה פחות בשוק. פחות נפוץ, אבל יש 100 על 20. ומה זה הפרופילים האלה שאני רואה שזה כמו פרופיל Z כזה, שהוא זה גם משהו שהרבה פעמים אני נתקל בו. פרופיל Z הוא יכול לשמש או כהצללה עליונה, אבל אז הוא מגביל אותנו מבחינת הסנטף. הוא מצריך עוד תשתית מעל בשביל לקבע את הסנטף, והוא יכול להיות כהצללה תחתונה בין השדות, ולא מתחת, בין השדות. אוקיי. אם הוא יושב מתחת, יכולים לראות. ואז עדיין צריך לעשות כביכול, מבחינה מקצועית, אני ראיתי הרבה כאלה שעושים סנטף, מחברים עם ברגים ישר לפרופיל Z. מה שקורה כשעומדים בצד אחד, אתה לא רואה את הבורג יוצא החוצה, כי הוא ממש דק כזה. אתה בא לצד השני, אתה רואה את כל הברגים של הסנטף בולטים לך בפרופיל מלמטה. זה כי חסכו תשתית נוספת כביכול? כן, עכשיו הזכרת, נראה לי שראיתי משהו בסגנון. ראיתי את זה מלא פעמים. באמת? כן, מלא פעמים, שעושים לך פרופיל Z בתור הצללה ומחברים אליו את הסנטף. ישירות אליו. כן. זה נתקלתי מהמון פעמים. עכשיו, מה שעוד דבר, הפרופיל Z הוא מאוד דק. בעובי של מילימטר. הוא בעובי מילימטר, אתה לא יכול ללכת עליו. נגיד, אם שמת לב פרגולות שלנו, שאנחנו מתקיעים סנטף וכאלה, אנחנו בונים אותן ממש חזקות, ואנחנו הולכים עליהן, אפילו צוות של 3-4 אנשים, והולכים על זה חופשי. בפרופילים קטנים יותר זה בעיה, וגם מסוכן יותר, גם קשה יותר. הסיבה שמשתמשים בזה, אני יכול להגיד מה שאני חושב, אולי כי זה שוקל פחות ואלומיניום קונים לפי משקל, ואז זה כביכול אני חוסך פה כסף. כן, בזמנו זה היה הפרופיל הנפוץ, וכיום כבר עברו להצללות מלבניות. הפרופיל Z יש לו יכולת הצללה יותר גבוהה, אבל הוא מפריע לגבי תשתית של סנטף כאשר שמים אותו למעלה, כי את הפרופיל Z אפשר לכוון אותו, את ה-Z הפתוח לכיוון הקיר של הבית, והשמש בדרך כלל היא לא יכולה להגיע מהקיר של הבית, כי יש עליו צל, וכשהשמש עוברת לצד הקדמי של הפרגולה, עם ה-Z, קשה להסביר. זה כאילו בפרופיל באלכסון, אז השמש לא חודרת אותו. לשמש לא חודרת. אם נשים אותו לכיוון חוץ, אז השמש